שלום לך. שלום. אני חוקר עבור הביטוח תאונת דרכים מסוימת שהערה בשישי לשישי, ובמשרד אמרו לי שאולי תוכל לעזור לי ולתת לי עוד פרטים. אני זוכר את התאונה הזאת. התאונה הזאת שנתה את החיים. זאת הייתה תאונה יוצא דופן. אני מקשיב. לא כל יום אתה רואה גופה חוזרת לחיים. הבן אדם עף מהאוטו, לא נושם, אין לו דופק, קבענו שעת מוות, פתאום הוא קם והולך. לאן הוא הלך? לא יודע, אבל כך נאמר מחיי מתים. זה נס. כמה פעמים בחיים אתה רואה נס? מעט מדי. טוב, אני מודה לך. בבקשה. שיהיה טוב. גופה חוזרת לחיים. הבן אדם עף מהאוטו, לא נושם, אין לו דופק. זה לא שכנע. נשם לו שעת מוות. פתאום הוא קם. לא יודע מה כן. ידידיה? היי, לא הצלחנו בסוף לדבר. מתי? בחדר ריחות, באתי לחפש אותך עם ברי. אה, באת בגללי? ברי אמר לי שבאת בגללו. לא משנה. מה שחשוב זה מה שרציתי להגיד לך. זה ממש חשוב? אני פשוט בדרך. זה שנייה, באמת. פשוט הייתה לי הרע, וזה קשור אליך. באמת. תשמעי, זה ממש מחמיא לי, אבל אני חייב להגיע לעריכות. וגם חבל, חבל שנעשה את זה על רגל אחת, לא? כן, כן, פשוט. אז היום בערב, אצלי... אחלה. מבט אותו מכאן, כאן סתם אין קשור. אוקיי. קבענו. כן.